בוקר טוב, יום חמישי, תוספת ברכה, פרשת ויחי. יהודה תעדוך אחיך, ואמרו על זה, ומה זו לחיה נמשלה. גור אריה יהודה, יששכר חמור גרם, דן נחש, נפתלי איילה שלוחה, ועוד ועוד. יש להעיר, ואז הוא מביא עוד פסוק אחד, חוץ מהעוד ועוד, וגם וסיימו בזה בגמרא שם, דכתיב במה עמך לביאה בין אריות רבצה. יש להעיר למה אינו מביא לעניין זה את הפסוק שבתורה, אינם כלבי יקום וכארי יתנסה. פסוק זה מכוון יותר לעניין מהפסוק הנזכר ביחזקאל. ולומר שאינו רוצה להביא סמך מבלעם, זה אינו. שהרי כמה דברים אנו למדים מלשונו, כמו מלשונו שאמר, ודם חללים משתינו למדים כמה דינים. עוד מכמה הלשונות שלו, כפי שנפרט במקומו, וגם אנו פותחים יום יום את תפילתנו בלשונו, שאמר מה טוב הוא הולך יעקב, ומזכירים במוסף לראש השנה, לא הביט אבן ביעקב, ובכלל, קבל את האמת ממי שאמרו, וכן למדים כמה עניינים. מדברי לבן, כמו שאמר, לא לתת הצעירה לפני הבחירה, ואין מערבים שמחה בשמחה. וצריך לומר שעל כן מביא מיחזקאל ולא מפרשת בלק. משום דבר פסוק תהיה לחזקאל, בא בלשון, בלא כף הדמיון, כלביאה, אך ישר בשם לביאה. אבל הפסוק של פרשת בלק כתוב בכף הדמיון, כארי, כלבי. ופשוט הדבר, דשם בלא כף הדמיון, מורה יתר תוקף מאשר שם הבא בכף הדמיון. כמו בשיר השירים, ששיבח את הראיה ביופי עיניה, אמר עינייך יונים, והיא כשתיארה יופיו, הוא אמרה עיניו כיונים. וטעם הדבר, כי הוא קרא לה כזה בפניה, קרא בריבוי מופלג עינייך יונים. והיא תיארה אותו שלא בפניו, קרא לו בריבוי קרוב כיונים. וכן דרשו באגדות, ויהי ים כמתעוננים, כמתעוננים ולא מתעוננים. והייתה כאלמנה ולא אלמנה. ועוד ועוד, אם כן, בכל מקום, כשאנחנו אומרים את המילה כ, מול המילה עצמה, אנחנו מעדיפים את המילה עצמה. מטרף בני עליתה, גור אריה יהודה. דת רשי, הכוונה בלשון זה שאמר לו, עליתה מהחשד שחשדתיך בתרוף תורף יוסף. אבל ביאור זה קשה. שהרי לא מצינו בשום מקום שחשד יעקב את יהודה בזה. אפילו נאמר חשד, לא את יהודה, לא את יהודה בלבד חשד, היה לחשוד את כל מניו. גם לשון עליתה אינו מבואר ברחבה, יותר היה נכון לומר, יצאת. ובכלל אין ביור זה מובן, אלא כל ענייני הפרשה בענייני נבואה לעתיד, לדורות הבאים. כמו שאמר בתחילת דבריו, אגידה לכם את אשר יקרא אתכם, והיינו בדורות הבאים, אז מכם מה עניין חשד יוסף? ואילולי פירוש רש"י הייתי אומר שהכוונה בלשון זהו על מאורע עתידי, כמו שבארנו שבסגנון הפרשה בכלל הנאמר בלשון מליצי, כי כידוע המלך הראשון מישראל היה שאול, והוא היה משבט בנימין, ואחרי שנדחה ממלוכה בא תחתיו דוד, שהוא משבט יהודה, כמובן בסוף מגילת רות, ואלה תולדות פרץ בן יהודה. וסיבת דיחויו של שאול ממלוכה היה תרפו ברכוש עמלק, שלקח משלו ולא לחימם, כמובן בארוכה, בשמואל א' ט"ו. וזהו שאמר יעקב כאן ברוח נבואה, מטרף בני שאול שבא מבנימין, עלית. כלומר, אתה יצאת, יצאת מזה. אתה מטרף בני צמחת. כתוצאה מזה שהוא נפל בזה, אתה עלית למלוכה. לא יסור שבט מיהודה אלו ראשי גלויות שבבבל שרודים אותם בשבט. כפי הנראה, נסמכו הדברים האלה על מה שמצינו שם, שם שבט ביחס ממשלה, כמו שבט מושלים, שבט מלכותיך. וזה יבינו מה זה יובן מה שמצינו בעניין אחד, השמות שבט ושופט באו בחילוף זה תחת זה. וואו, שבט אותיות בומה. לא יסור שבט מיהודה בגמרא ביום אמרו לו, משכח עצובה ברבנן דמורה, לא תמצא תלמיד חכם שמורה הלכה, או משבט לוי או משבט יששכר. הקשו למה לא חשיב גם יהודה, ומשני לעסוק כשמת הלימדי הלכתה.
שואל את הסוד, למה לא הביאים פסוק שלפנינו, הוא שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, ותרצו בדוחק. אבל דרך הפשט אפשר לפרש, דהוראה ומחוקק הם שני עניינים מיוחדים לעצמם. כי הוראה באה לשעה. על מקרה הבאה לשעה ודורש פתרון, ואין ללמוד מורה זו קבע לדורות בעניין כזה. יען, כי לא כל הזמנים ולא כל הפרטים באותו עניין שווים. כי יש מקומות וזמנים שנוהגים להחמיר, ויש פרטים שנוהגים להקל. על כן כתוב בשבט לוי, יורו משפטיך ליעקב לשון הוראה. אבל מחוקק נקרא שמייסד דינים כלליים לדורות עולם. ולשון מחוקק הוא חוקה, וזה לא נמצא. וזה התבהר לשון בגמרא, נסו כשמעת עלי בדילכתה. כי הכוונה, כי ההוראה צריכה לשעתה בהכרח שהיא כהלכה. יען שאין מניחים בה כל ספק, מה שאין כן בחוק לדורות, אפשר כי תבוא הלכה למעשה, עוד יחקרו בדבר. ודע כי כלל המאמר, לא משכח עצוב המרבנן דמורה, או מלוי או מסחה, הוא תמוע. הרי כתר תורה חופשי לכל ישראל, וכל הרוצה להיקח, ייקח. אך הביאור שאינו שולל כוח ההוראה מכלל ישראל. הכוונה היא, מה שאמר צוב המרבנן דמורה, שכוונה בחור חריף, אבל כי הם מקדישים את עצמם לתורה. אבל ודאי שעקרונית אפשר היה גם למצוא אנשים אחרים. שלום שלום ובוקר טוב.